אין בקוריאן פעם אחת שמופיעה המילה ירושלים. אין! פעם אחת... אתם יודעים מה? גם לא ברמז. אתה יודע מה? 90% מהערבים לא יודעים מה כתוב בקוריאן. אני אומר לך את זה, באחריות. אנחנו יודעים יותר טוב מהרבה מהם מה כתוב. מה זה מסגד אל-אקצא, אתם יודעים? תעשו לי מקדש בקצה. בקצה של מה? העולם. של מכה! בקצה של חצי האי ערב. בקצה הסלע זה לא בקצה, ואמרתי, זה רק לכבוד. אין לזה שום משמעות דתית לאסלאם. והם עושים את זה בקצה של הר, בקצה של הר הבית, אבל לאן הם משתחווים? למכה. הם יכולים לומר, האחורן שלהם מופנים להר הבית. אז מה הם עושים על הר הבית? איך זה כשאתה רואה את כל הרגישויות, כל המגבלות? אני מתרגש, מבחינתי אני יודע להתעלם, מבחינתי רק היהודים קיימים פה. הר הבית בידינו? הר הבית בידינו, אני רואה את החוסר שביעות רצון שלהם מהביקור שלנו פה, וזה עושה אותי עוד יותר שמח.